שלום לכולם, אנחנו ממשיכים בלימוד של תוכנית הלכות צבא, כן? ואנחנו בשיעור של אמונה מחשבה, אנחנו עוסקים בסוגיות בעין היה, ואנחנו נמצאים בעין היה ברכות ב', דף נ"ד, זה עמוד 109, וחומת יריחו, אתה רואה שנבלעה? שורה שלישית בעמוד 109. חבוד. שומחי. יפה, אז בעצם הגמרא מה היא אומרת? היא שואלת על בעצם על הנס, נכון? היה נס שעם ישראל נכנסו לארץ, העיר הראשונה שהם בעצם היו צריכים לכבוש זה יריחו. ואז היה להם חומה, כן? אז רשום וחומת יריחו שנבלעה. והגמרא שואלת, מה זה נבלעה? והרי אנחנו יודעים שהיא נפלה. לא נבלעה, נפלה. מה זה נפלה? נפלה. נבלעה זה בתוך האדמה. דכתיב, ותיפול החומה תחתיה. אז מה הכוונה פה שאומרת הגמרא שהחומה נבלעה? אז התשובה היא, לא, רשום נפלה. ותיפול החומה תחתיה. אבל חז"ל אומרים שהיא נבלעה. אז הגמרא מקשה, רגע, רגע. מצד אחד אתם אומרים שזה נבלע, אבל בפסוקים רשום שהיא נפלה. אז תחליטו. אז הגמרא מתרצת, כיוון דפוטיה ורומה, כדנינו, כיוון שבעצם הרוחב והגובה של החומה היו באותה מידה, כלומר זה כמו קובייה, נכון? קובייה זה בדיוק, כן, זה אותו דבר. אז מה קורה בעצם? אם אני עכשיו מפיל, אז הקובייה הייתה פה, עכשיו היא עוברת לפה. היא רק נכנסתי בפנימה, אבל לא פרצת את החומה. אם יש חומה שהיא דקה, אתה מפיל את החומה, ואז מה קורה? אתה יכול לעלות על החומה, כן? ולהיכנס בפנימה. אבל אם חומה, כן? היא באותו גובה ורוחב, אז אתה מפיל אותה, היא עוברת לפה, לא עשית בזה כלום. אז משום מה אחי בלה בלוה, כלומר, מה התשובה? התשובה באמת, זה נקרא נפילה. מה הנפילה של החומה הזאת, הספציפית המיוחדת הזאת? שנבלעה, כן? כי חומה רגילה, היא באמת נופלת, אתה יכול ללכת מעליה. אבל החומה הזאת המיוחדת, מה נקרא נפילה שלה? שנבלעה. זה הנפילה, זה הנבלעה שלה. טוב, אז בואו נראה איך הרב קוק מתייחס לסוגיה הזאת. שבעצם נראה עכשיו מה האיזון בין השתדלות, כן? השתדלות שאנחנו צריכים לעשות, נגיד פה במלחמה, לבין ניסים. האם אנחנו צריכים לסמוך על הניסים של הקדוש ברוך הוא שהוא יעשה לנו, או שאנחנו צריכים לעשות השתדלות. מה מערכת האיזונים פה, איפה זה עובד, איך זה עובד. אז בואו נראה, בכבוד, זה אות י' ד' מלחמה הראשונה. של עוצמה וגבורה. ודף הבא. של עוצמה וגבורה, שגם אלה הם שמשי תקומת האומה, הדרה וכבודה, ואם זה כל שפותה ברמות, גאון השם. אז שנייה, אז מה הוא מסביר? הוא אומר, זה הייתה המלחמה הראשונה. כן? מלחמה הראשונה שעם ישראל נכנסים לארץ. לכן המלחמה הזאת, זה לא איזה משהו נקודתי, אלא זה משהו כללי שעכשיו אנחנו הולכים להתוות דרך. מה? מה הדרך? אז בעצם רוצה להגיד מה היחס בין הנס לבין ההשתדלות. כן? אנחנו נלמד מהמלחמה הזאת מה היחס הנכון. גם אנחנו רואים בצורה מאוד יפה שהמלחמה הזאת זה משהו מיוחד. למשל אנחנו רואים שיהושע, אחרי שהוא כבש את יריחו, כן? והחריב אותה, אז מה הוא בעצם מקלל? את מי שיבנה אותה. למה הוא מקלל? בשאר המקומות שהוא החריב, הוא לא קילל את מי שיבנה אותם. אז למה יהושע נזכר עכשיו לבוא ולקלל? אלא באמת זה משהו מיוחד. זה משהו שצריך להיות לזיכרון לאורך ההיסטוריה, לאורך הדורות. כן? היריחו זה סמל. כן? אז בואו נראה מה זה, ואחרי זה גם נסביר מה בעצם, למה יהושע לא הרס את זה. כאילו הוא קילל, ולא רק ישיר את זה ככה. אז בואו נראה. ועל כן, הייתה הוראה. על זה יועילו. על זה יועילו הניסים,
יפה, אז בעצם הוא מסביר פה הרב קוק, באמת, מתי בעצם אנחנו עושים בעצם מלחמה וסומכים בעצם על הנס? מתי שאין לנו ברירה. כלומר, מתי שאנחנו לא יכולים בדרך הטבע, כן, לבוא ובעצם לעשות, ללחם ולכבוש בצורה רגילה, בצורה טבעית, אלא יש פה משהו מיוחד, אז מה אנחנו עושים? אז אנחנו באים ומסתמכים על הנס, וזה גם מגביר לנו, כן, תמידת הביטחון, אמונה בקדוש ברוך הוא, תראה איך הקדוש ברוך הוא האלוהים שלנו, תראה איזה ניסים הוא עושה לנו, תראה איך הוא יכול לשדד את הטבע, לעשות פה דברים אדירים, אף אחד לא יכול מולנו. כן, אז זה צד אחד, קוראים לחוזק ביטחון ואמונה. אבל זה מתי? שאין אופציה אחרת. אמנם, אז פה, כן, ביטחון ניסי. אז הוא אומר שברגע שעם ישראל כן יכול לעשות את זה בדרך הטבע, בדרך ההשתדלות, להילחם, יש לנו כוח, יש לנו צבא, טנקים, מטוסים, אנחנו יכולים לבוא ולכבוש, אז אנחנו צריכים לעשות את זה. לא פה תגיד, טוב, אנחנו עכשיו לא עושים כלום, חכים, ניסים. אלא מה עכשיו? יש לך כוח? תעשה. תעשה. כן? תמשיך. שקיעת רוח הגבורה. יפה. אז מה קורה בעצם אם אתה לא עושה את זה? כלומר, יש לך כוח פיזי, כן? יש צבא, יש הכל, ואתה לא בא ותוקף ועושה, אלא מה אתה אומר? טוב, הקדוש ברוך הוא יעשה לנו ניסים, עזרת השם הוא יעשה, וזה. אז מה זה יקרה? אז דבר ראשון, זה מוביל לעצלות, כן? מה זה עצלות? אתה לא, אתה לא בא ועושה, לא פועל במציאות, אתה לא תחזק את הצבא, אתה לא תעשה את בדק בית מה שצריך, איך תעשה תוכניות מלחמה, דברים, אלא הקדוש ברוך הוא, אני סומך על הקדוש ברוך הוא. אז אתה לא עושה שום דבר, זה עצלות, כן? אתה לא עושה שום דבר. דבר שני, זה מביא מורח לב, ושקיעת רוח הגבורה שהוא חיסרון לאומי גדול מאוד. פחד. כלומר, מה קורה? למשל, בוא ניקח דוגמה, כן? עד לפני שמחת תורה, כן, האחרון, אז היה פה 17 סבבים, כן? סבב ועוד סבב ועוד סבב ועוד סבב. ומה בעצם זה קרה? בסוף אתה מגיע לדיכאון, מגיע לייאוש. למה? פעם ראשונה תקפו, מה היית אומר? תיכנסו כל הכוח. אחר כך מה? טוב, עוד סבב, ואז מה? רק שיהיה שקט, רק החלה, רק טוב, נעשה חומה ככה גדולה עם מכשירים, שלא יהיה מנהרות, ונסמוך על זה. ואז הם תוקפים עוד פעם, ואז עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ואתה בעצם, אתה כבר בדיכאון, ביוש, מה נעשה? אנחנו לא תוקפים, לא עושים שום דבר, איך נעשה, וזה, וזה. אז זה כבר מוביל פחד, כי אתה אומר, אנחנו לא יכולים להתמודד איתם, מה נעשה? אתה לא מכין שום יוזמה, שום יצירתיות, שום כלום. זה בעיה אחת. בעיה שנייה זה גם, אמרנו, מוביל לדיכאון. למשל רשום על שאול המלך. שאול עושה הרבה מלחמות ומצליח. אבל רשום, כל אשר יעשה ירשיע על שאול. ולעומת זה לדוד רשום, לכל דרכיו משכיל. אז מה זה ירשיע? זה קצת לשון רשע. מה הכוונה? אז מסבירים שבאמת, מה זה ירשיע? הוא היה עושה בעצם, מה עשה שאול? היה בא מנצח מלחמה, בסדר, חוזר הביתה, מנצח חוזר הביתה. כלומר, הוא לא מכריע את האויב לגמרי, אלא מחליש אותו, פגע בו קצת, וחוזר. ואז מה קורה? נהיה סבבים. כן? עכשיו מה מצד אחד? האויב קיבל איזו תבוסה, אז מה הוא רוצה? נקמה, נכון? אז הוא בא ומתחזק, וחושב איך לעשות נקמה וזה, ואתה חשבת שניצחת, אחרי שנה, שנתיים, אתה מקבל עוד פעם מלחמה איתו. ואז מה? הוא נהיה יותר חזק, יותר יצירתי, כי הוא ראה איך אתה נלחם, איך זה, ואז הוא פוגע בך יותר, ואז אתה בא נגיד, מכריע אותו עוד פעם, אבל הפעם קצת פחות. ואז עוד סבב, ועוד סבב. אז מה קורה לעם? העם כבר מתייאש, דיכאון, הוא היה איתם, חשבנו סיימנו איתם, ועוד פעם אלה, ועוד פעם, ועוד פעם. זה נקרא ירשיע, זה נקרא רשע. אם אתה לא עושה את העבודה עד הסוף, אז זה בסוף, גם מצד הם מתחזקים ופוגעים בנו יותר, גם מצידנו אנחנו נחלשים, אנחנו בדיכאון, בייאוש כזה, איך נעשה, אין אפשרות, בחיים לא נכבוש את עזה, איך תיכנס לעזה, איך תעשה, זה ייאוש. ומצד שני, דוד לכל דרך המשכיל, דוד שהוא היה עושה מלחמות, הוא היה גומר את הסיפור,
כן? בכל האמצעים, מה שצריך לעשות. והיה מעמיד שם, אם צריך לכבוש, זה היה שלנו, הופך לשלנו. אם הוא לא כובש, מתין מיסים וכו', המשאיר נציגות שלנו שם. רק מי שמרים את הראש, שם מורידים לו אותו. אין משחקים. ואז דוד לכל דרכיו משכיל. אבל אם אתה לא עושה את זה, אז זה כן, מורך ופחד וחוסר השתדלות. וכל המען, אתה מכיר את אלה? תעשה, נו, תפעל, תלמד, תעשה. בעזרת השם, בעזרת, מה זה בעזרת השם? זה אומר, אני לא אעשה, סתם איזה מילה כזאת נתלה בקדוש ברוך הוא. באמת אתה לא הולך לעשות, סתם אתה זורק מילים. זה נהיה כזה בעזרת השם כזה, זה נהיה כמו איזו עצלנות כזאת. אלא יש לך כוח, קדוש ברוך הוא נתן לך כוחות, אז תעשה, תפעל. וכמובן תסמוך עליו, תתפלל, אבל תפעל. אז לכן, בינתיים מה אומר לנו הרב קוק? במלחמת יריחו, מצד אחד, באמת זה זה לא היה אפשרות אחרת. פה באמת זה היה מלחמה ניסית, כי לא אכלנו לכבוש את יריחו, בדרך הטבע. אבל במלחמה שאתה יכול, אתה עושה. על כן, תמשיך. אם בדרך, אם בנס, בידי שמיים. למדנו צורת הניסים שכמו שם ראוי, שעלינו לקרות עליהם, רק במקום קוצאי עד ההשתדות והחלטות הלאומית. במקום שאפשר, כי אופנים מוסריים, נרוצים לחלץ כוח ולעמוד בעצר גבוהה, בצורתנו הלאומית, חלילה לנו שיחליש, בקרון הניסים את גבוהות, אין לו כללי. יפה, אז פה הוא מסביר, הוא אומר, מה היה קורה אם ביריחו, כן, בעצם היה נס, כן, והחומה הייתה נופלת, לא נבלעת, נופלת, כן, ואז היינו נכנסים וכובשים. אז לא היינו יכולים להעמיד את ה, את ה, את ה, אמרנו בהתחלה, זה מלחמה ראשונה, אנחנו רוצים להעמיד איך היחס הנכון בין הנס לבין ההשתדלות. אז הוא אומר, אם זה מה היה קורה, בעצם היה ערבוב, כן, היה פה גם נס אבל גם השתדלות, אז מה היינו אומרים? היינו אומרים, טוב, לא מבינים בדיוק איפה היחס עובר. כן, נעשה, טוב, נסמוך על הקדוש ברוך הוא. לא נסמוך, כן, נעשה לבד. פה היה צריך לברר. אז מה היה פה? מצד הטבע, לא יכלנו לכבוש. היינו מפילים את החומה, מה הייתה? הייתה, אין, הייתה חוזרת. כלומר, הייתה עוד פעם חומה. לא היה לנו אפשרות בדרך הטבע, ורק אז, שאין אפשרות בדרך הטבע לכבוש, אז נס. אנחנו סומכים על נס. אבל אם יש אפשרות בדרך הטבע, אז כביכול, הקדוש ברוך הוא אומר, רגע, אני יוצא מהתמונה. אין נס עכשיו. אתם תעשו, בכבוד. אני כמובן אסייע לכם וכו', אבל בתוך הטבע, כן? לא עכשיו בצורה ניסית. אז היה צריך לחדד את זה פה. אם היה פה אפשרות שנפיל את החומה, כן? בצורה כאילו טבעית תיפול, ונלחם, והקדוש ברוך הוא גם יעזור עם ניסים ודברים, אז היה פה ערבוב, ולא היינו מבינים את היחס הנכון בצורה הראויה. לכן, לא היה אפשרות בדרך הטבע לעשות את זה, ולכן נס שאנחנו לא יכולים לפעול. אבל כשאנחנו יכולים לפעול, אז אנחנו פועלים. נמשיך. ופוטיה ורומיה. פוטיה ורומיה, המבורש היה... בוודאי, בתכלית החוזק. חוזק, חוזק. האחד גרם שאי אפשר היה להפילה על ידי כל הבני קדע הזכרים. יש לי נהגים במלחמה טבעית. ארום השם... ארום היה? ארום היה גם כאן. גדול, עד שאי אפשר היה... כן, אז הוא מסביר פה שבאמת, שלא היה בדרך הטבע, לא משנה, גיבורים הכי חזקים, אבני קלע, בליסטראות, תזרוק על החומה, נעשה מה שאתה רוצה, זה לא היה עובד. בחומה המיוחדת הזאת של יריחו, שום דבר בדרך הטבע לא היה עובד. ולכן פה מה היה צריך? משהו מלמעלה. מתי אנחנו סומכים על נס? שאנחנו לא יכולים לפעול במציאות. כן, למשל רשום על חזקיה, נכון? חזקיה, סנחריב, מלך אשור בא ועשה עליו מצור, וחזקיה מה עשה? הוא אמר, אני עולה על מיטתי והולך לישון, והקדוש ברוך הוא תעשה אתה, כאילו, בדרך הטבע הוא לא יכל להפקיע, אין לו סיכוי, היה מיליוני חיילים שם, אין סיכוי שהוא היה מצליח לעשות משהו. אז פה מה? אתה תסמוך על הקדוש ברוך הוא, כי אתה לא יכול לפעול. אבל ברגע שאתה יכול לפעול, אתה פועל. דוד המלך פעל, נכון? רדוף אויבי והשיגם, ולא אשוב עד כלותם, היה נלחם כמו שצריך. למה? כי היה לו כוח, היה לו אפשרות. אז
ויש מלאכים אחרים, עשה ויהושפט, שהם ככה חצי חצי. חצי נעזרו בקדוש ברוך הוא, חצי יצאו למלחמה. למה? כי אני עושה מה שאני יכול את ההשתדלות שלי, מעבר להשתדלות שלי אני סומך על הנס. כי אני כבר לא יכול לבני עבר. בסדר? אז הם סמכו על הנס. אז זה בינתיים מה שהוא אומר, הדרך הנכונה. תמשיך. הוא מקום שאזלת יד הגבורה. רק במקום. במקום שאין הכלענים של התגבורת העצמית ומנפיהם, תגורים בהם לא יכולים לאוהל, אז יראה לנו צור ישראל חסדו לראשינו, באורך כספל, כאמור, ויצא אליה גורו ממנה יבשם. כן, אז בסדר, אז הוא מסביר בסוף מה שאמרנו, שבעצם ברגע שיש לנו כוח, יש לנו את העוצמה, אנחנו יכולים לעשות בעצמנו, אז אנחנו נפעל בעצמנו, כן? למה זה כל כך חשוב שאנחנו נפעל בעצמנו? כי בעצם הקדוש ברוך הוא, רצה שאנחנו נהיה שותפים איתו, כן? נהיה שותפים איתו. הוא לא צריך אותנו באמת. אבל הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הזכות הזאת שאנחנו נהיה שותפים, אנחנו נהיה אקטיביים, אנחנו נהיה פועלים. זה כמו שילד, תינוק, נכון? שהוא נולד. מה הוא עושה? הוא עושה שום דבר בעצמו. הוא רק בוכה, תן לי, תן לי, תן לי, תביא לי, זה שלי, שלי. אנחנו רק נותנים לו, נותנים לו, נותנים לו, נותנים לו. מה זה היחס הזה? זה יחס של תינוק, כן? ילד שאתה לא יכול לעשות כלום בעצמך, אתה מסכן, וכל הזמן נותנים לך, כמו לחם חסד, נכון? שמה? אתה רק נותן לו לאיזה אורח, נותן, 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 נותן. אז יש לו הרגשה, מה אני? אפס. כלומר, אני לא עושה כלום במציאות, שום דבר. זה לא נעים. אבל ברגע שאתה אקטיבי, אתה פועל, אתה עושה, כמובן שהכל זה בזכות הכישרונות שהקדוש ברוך הוא נתן, ובסייעתא דשמיא שלו, ותפילה שאנחנו מתפעלים שיעזור לנו במעשה ידינו. כמובן, אנחנו לא שוכחים את זה. אז אנחנו אקטיביים, אנחנו פועלים, אנחנו גם מדמים לקדוש ברוך הוא, שהוא כמו שהוא חסד, כן, ונותן, ונותן, ונותן. גם אנחנו נותנים ועושים ופועלים. זה מדרגה אחרת, כן? יש לך גם סיפוק במה שאתה עושה, אתה פועל פה, אתה יוצר פה דברים. ולכן, אז אנחנו צריכים, זה הדרך הנכונה. אז יש מצד אחד מי שאומר, רק ניסי, רק הקדוש ברוך הוא יעשה, אנחנו לא מוזזים אצבע, רק הקדוש ברוך הוא יעשה. אז זה מצד אחד לא טוב. למה זה לא טוב? כי אמרנו, זה מוביל אותך לעצלות, כן? ולרפיון, והרבה פעמים לדיכאון, ולייאוש. זה לא הדרך הנכונה. צד שני, יש מי שאומר, רק מה עשה ידינו, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החי על הזה, זהו, רק אני, רק אני, רק אני. זה גם לא טוב. אתה לא אומר, איפה הקדוש ברוך הוא בתמונה? מה, זה רק אתה? לא. אלא הדרך הנכונה זה השילוב. אבל מה זה השילוב? במקום שאין לך אפשרות לעשות בצורה פיזית, אין לך. אתה לא יכול. אז פה באמת תסמוך על הקדוש ברוך הוא. אבל במקום שיש לך, תעשה את כל ההכנות, את כל ההשתלות, את כל העבודה שאתה יכול, תכין לפני, וכמובן, תתפלל לקדוש ברוך הוא שייתן לך הצלחה במעשה ידיך. אבל תעשה בכל הכוח וכל העוצמה. ברגע שיש מציאות כזאת באמצע, כלומר שאתה יכול לפעול חלק, חלק אתה יכול לעשות, חלק אתה לא יכול לעשות. אז החלק שאתה יכול תעשה, מה שאתה לא יכול, תסמוך על הקדוש ברוך הוא. עכשיו זה גם שאלנו לגבי יהושע, נכון? למה יהושע בעצם בא וכילל את מי שיבנה את יריחו? כי יריחו זה סמל. מה זה הסמל? אנחנו נכנסים עכשיו לארץ, כן? אתה נכנס לארץ, יש לך חשש שבעצם אתה עכשיו חקלאות, ויש לך כלכלה וביטחון, ואתה עושה הכל לבד כביכול. זה לא ניסים של המדבר, שהכל, לא עשת כלום, הקדוש ברוך הוא עשה את הכל. ואתה מתחיל לעבוד, ואז יש חשש שתשכח את הקדוש ברוך הוא. אז יהושע כילל את יריחו, שזה המקום הראשון בעצם שהם נכנסו, שזה אמרנו, שזה צריך להציב את היעד, את המטרה לכל שאר המלחמות וכו'. ולהתיישבות שלנו ולכולי, הוא אמר בעצם, תראו, אל תשכחו א', שהכל נעשה מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא פה, זה מי שמוביל את כל המהלכים, כן? זה מי שמוביל את כל המהלכים, ולכן הוא כלל, תמיד שתראה את יריחו, אל תחשוב שבאנו לפה לארץ בשבילנו, כן? לעשות פה, לא יודע מה, שיהיה לנו ארץ בטוחה וכלכלה ודברים. תבין שאתה באת לפה לעבוד את הקדוש ברוך הוא. זה הנס הראשון, זה אחד, ולפי הרב קוק, בעצם גם להסביר את מערכת היחסים, האיזונים בין הנס, כן? מתי לסמוך על הנס, לבין מתי לעשות השתדלות. לבין מתי לעשות השתדלות, זה אותו דבר גם בחיים הפרטיים, זה לא רק החיים הכלליים, זה גם בחיים הפרטיים.
מתי אתה עושה ביטחון, מתי השתדלות, לפי הרב קוק, כן, יש כמה גישות, אבל הגישה של הרב קוק, זה בעצם שאתה יכול, אתה עושה, מה שאתה לא יכול, תשאיר לקדוש ברוך הוא, כן? אבל מה שאתה יכול, אתה עושה. אתה לא אומר, לא, הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, כולל הכל דברים. זה לא הגישה. בסדר, אז זה דבר ראשון. עכשיו בוא נראה עוד סוגיה בין היה, סוגיה קצרה בין היה, בשבת, כן, שבת א', עמוד 166. רבי ינאי בדיק ועבר. זה ככה הגמרא אומרת בדף למד ב' בשבת. מה בעצם הכוונה? רבי ינאי, לפני שהוא היה עובר בספינה, כן, לאיזה מקום, הוא היה הולך ובודק את הספינה. כלומר, אם יש בחורים, אם יש בה מספיק פחם ודברים וכולי, היה בודק את כל הדברים. אז אומר הרב קוק, באות קוף צדיק ב' חבוד, רבי ינאי בדיק ועביר. אין לך מידה טובה בעולם שלא תוכל להשתמש בידי עבירות ולגרום את הכיוון שלה? כן, מכוון שלה. כלומר, אומר הרב קוק, קודם כל, כל מידה. כל מידה שיש, לא משנה מידת הענווה, מידת הזריזות, מידת הנדיבות, כל מידה שאתה לוקח אותה, היא יכולה להשתבש ולהיות לרועץ, כלומר ללכת לכיוון ההפוך. אתה אומר חסד, חסד זה טוב, נכון? אבל אם אתה עושה חסד עם מחבלים, זה לא טוב. כלומר, כל מידה אני יכול לקחת אותה, למרות שהיא במהות שלה מידה טובה, אבל אני יכול להשתמש בה בצורה לא נכונה, בצורה לא טובה. כן? אז כל מידה זה ככה. על כן, בחיים. יפה, אז הוא אומר, מי צריך בעצם להנחות אותנו, איך להשתמש נכון במידות? אז הוא אומר, זה גדולי הדור, שהם בעצם באים ומראים לנו את האיזונים, איך כן נכון להשתמש, איך לא נכון להשתמש, ובמידות האלה, ממנו אנחנו צריכים לבוא וללמוד. בסדר, אז פה רבי ינאי מלמד אותנו משהו, בוא נראה. אחת המידות, כן, אז בעצם, אז רבי ינאי בעצם שהוא אחד מגדולי הדור, הוא בעצם זה שצריך להנחות אותנו, בעצם מה, איך להשתמש במידה הזאת בצורה נכונה, שלא תהפוך לנו לרועץ. ולכן, אומר הרב קוק, שבעצם צריך להיזהר מאוד שהמידה הזאת לא תהפוך לנו בעצם לעצלות, כן, ולחוסר פעילות, אלא אנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות כמו שראינו, ולכן רבי ינאי היה, לפני שהוא עובר בספינה, הוא היה בודק. כן, בודק את האם יש חורים, יש דברים בספינה, ולא אומר הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ישמור עליי, הקדוש ברוך הוא ישמור עליי, וזה בעצם פתרון לבוא ולא להשתמש ולא לפעול במציאות. ומה, איך זה קשור בעצם לצבא? אז בצבא יש לנו הרבה פעמים, כן, אנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים להשתדל, אנחנו צריכים להכין, אנחנו צריכים לעשות הרבה הרבה דברים. אז מצד אחד, שלא נשכח את הקדוש ברוך הוא שהוא בתמונה והוא מסייע לנו במעשה ידינו. ומצד שני, הרבה פעמים בהתחלה אתה עושה ואתה פועל ואתה משתדל, אבל יש לפעמים אחר כך קצת שחיקה וקצת אתה נכנס להרגל, ואז מה שקורה, אתה מתחיל יש רפיון ואתה מתחיל כבר לא להשתדל כל כך, ואם יש לך עכשיו איזו שמירה אז אתה אומר, טוב, מה כבר יהיה פה? אז אתה עלה לשמירה כבר מראש עם ספרים ולא יודע, עם המחשבים ועם טלפונים, ואתה בכלל לא שומר ולא כלום. ואם צריך לבוא ו לבדוק שכל הציוד מוכן, אז לא תמיד הציוד מוכן. ואם יש עכשיו איזה כיתת כוננות ואומרים לך שאתה צריך להיות מוכן, עם מדים, עם הכל, יש הקפצה, אתה מוכן. אז אתה אומר, יאללה, הקפצה, איזה הקפצה, ומוריד בגדים, מוריד נעליים ולא עושה שום דבר. אז זה פוגע, כן? פוגע בהשתדלות שלנו. ואז באמת שקורה משהו, אז אתה לא מוכן. ואז חד ושלום יש נפגעים. ולכן אנחנו צריכים לדעת שאנחנו, זה מצווה גדולה, מצווה יקרה, כן, של הצבא. עזרת ישראל מהצער ויישוב וכיבוש הארץ. ואנחנו באים ועושים את זה כקדוש ברוך הוא ציווה, וכל מצווה כמו שאנחנו עושים אותה, משתדלים, משתדלות, ועושים את זה כמו שצריך. למשל ארבעת המינים, אתה בא ובוחר ומסתכל, או טוב, יאללה, מה שיש, שיביאו לי. אז ככה כל מצווה, אנחנו רוצים לעשות אותה בצורה הכי טובה והכי מיטיבית. ולכן, גם פה, למרות שבעצם זה קשה, אבל כל מה שתלוי בך, תעשה. אל תגיד, טוב, הקדוש ברוך הוא, הוא יעשה, נסמוך עליו.
אל תסמוך עליו, תעשה כל מה שאתה יכול. מה שאתה לא יכול, תסמוך עליו. כן? כמובן שתמיד זה סייעתא דשמיא ותפילה. ולכן עלינו מאוד מאוד להשתדל, ולא ליפול ככה קצת לעצלנות או לאיזה רפיון. וגם במצבים הקשים, לעשות את ההשתדלות הזאת, ובעזרת השם נבוא ונצליח. זכים וברוכים.